היום הגישה פרקליטות כתב אישום חמור נגד לורן לנקרי. על פי עובדות כתב האישום, לורן מואשם כמי שנהג בשכרות כתוצאה משימוש בסמים שנמצאו בדמו, ביצע עקיפה בדרך שאינה פנויה וגרם למותם של 8 בני משפחת אתר, ובגין כך הוא גם מואשם ב8 עבירות של הריגה. בד בבד עם כתב האישום הוגשה גם בקשה למעצר עד תום הליכים, שבה תכף יתקיים דיון. גם עבירה של עקיפה בכביש שאינו פנוי מקיימת את עבירת ההריגה. יש ראיות שמדובר בעקיפה.